מרגש במיוחד, אירוע נפלא, עצום, אירוע שמכבד כל ילד שהיה פה, מכבד את הרבה, מרגש ביותר, אין מילים. כל הכבוד למארגנים וכל הכבוד לכל מי שהתעסק בדבר הזה. אני חושב שכל ילד יוצא פה מחוזק כאשר יודע שיש עוצמה גדולה מאחריו, משהו גדול מאוד. לרבה ודאי יש הרבה נחת, שנזכה לגרום בעתיד עוד יותר כבוד ונחת לרבה. תודה רבה לכולם. איך אתה מתרשם מהאירוע הגדול? מתרשם, זאת לא המילה הנכונה, מרגש מאוד, למרות שכבר השנים האחרונות, 7 שנים אנחנו מקיימים את האירוע הזה, אבל בכל אופן, בכל שנה ושנה יש התרגשות מיוחדת, והשנה בוודאי שיש התרגשות מיוחדת, כשהאולם מלא מפה אל פה, אין כאן מקום מיותר, וכל ילדי ישראל שעליהם נאמר בנינו ערבים ועדינו נמצאים יחד כולנו פה היום ובוודאי גורמים נחת רוח לרבי מלכנו משיחנו שיגלנו במהרה בימינו אמן. א' לבית וג' ואחר כך בדוי רמגול מסתנקו מלכי הג' לד' חדאי סובבית ראש רבה על הפסוק וישמע אסכול הווה אלוהי כי נפלך בגור.